מאכלים נולדיים רפיון שרירים, וזה נותן לה כוח בלתי רגיל לגוף שלה. היא בעצם מראה לנו מה זה לעשות משהו כנגד היכולת, האי-יכולת. הספורט מאוד טוב בשבילה ומאוד משמח אותה, היא ספורטאית בדם. ללין יש 98 מדליות עד היום, היא כבר 12 שנה מתחרה בספיישל אולימפיקס. הבאולינג חשוב מאוד מאוד ללין. לין משחקת ממש מגיל צעיר, והבאולינג יחד איתי פשוט עושה לה טוב, ואנחנו ביחד משחקות כזוג נגד קבוצות אחרות, זוגות אחרים. Special Olympics הוא תן לי את האומץ לנסות ואת הכוח לנצח. צריך הרבה כוח כדי לנצח ולהתחרות. אנחנו מאוד גאים בה.